יופי של הפלנצה קיבל. אנחנו מחפשים מישהי עם ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. יוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הורדה לי מהידיים. עדיין חמה, שערי איתה. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני אדבר בשמחה. רגע, רגע, רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? חיי לליביץ'. תראה להם מה את שווה. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותה. ג'סי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית, את קולטת? אוי. תליק את האור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? את יודעת, אני מאוד השתדלת לפרגן לך על הקריירה שלך, ונסיעה לחו"ל, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכנס. מי שירצה, יפסיק אותה.